זהו, עכשיו תגידו לי בבקשה, איך היה הטיול? איך היה הטיול? רק תזכרו שקבענו בעוד 100 שנה לבוא לפה. אנחנו נמצאים במצפה קונטרה. תגידו את זה, חבר'ה, זה וידאו שכל אחד יגיד מה שהוא רוצה. חבר'ה, תגיד משהו. בקס. עשר של טיול, דבר מעניין. מצפה קונטרה. מצפה קונטרה. בן אתר, תגיד לנו משהו עכשיו. אה, הוא מצלם? הלאה, נהלה. תמשיך. סבבה, נהנים כל רגע. אושי, נסיונה, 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 את הפועל ירושלים. שיהיו בריאים לבוא שנה הבאה עוד פעם לטיול. אתה גדול, אתה גדול. אני לא רואה אותך, למה? אתה ברוגש עליי. אה, עכשיו אני רואה אותך. עכשיו הוא נקלט אותו. מה אמרת? עכשיו הוא קורא את זה, שנבוא שנה הבאה גם, למה לא? אמן, אמן, כן יהיה רצון. כן יהיה רצון. אנחנו נמצאים עכשיו... ג'ורג'י, לקח חצי השן על הכיפה. זה פארקי אבו גני. הוא רוצה לאכול בשר טעים עם דם. נפתלי, זוז בבקשה. נפתלי, תגיד לנו כמה מילים על הטיעון. נפתלי, נפתלי, תן לנו הסבר על הטיעון. מה היה? אנחנו כרגע נמצאים במרכזו, באמצעיתו של הטיעון של הגמלאים של בזק. קיבלנו סקירה מאלפת על היצירה הגעשית ברמת הגולן עם מדריכה בשם רינה שעשה עבודה מצוימת. הגיעים עלינו, יש לי הרבה זמן לדבר דרך אגב. לא צריך, אני צריך להמציא במצפה קונטרה, זה מה שאני עושה. שלום, מה זה? מה, אתה יושן? או, זה חיוך על הכיפק. מה נערי אומרת לה? רחני, כמה מילים? תגיד לנו כמה מילים מצפה קונטרה. שאנחנו מאוד נהנים, האוטובוס נהדר.